אנחנו תורמים את הפרס לספארי. לדודו. אם נזכה, אנחנו תורמים לה את הפרס. אוקיי, יש לנו כאן שלישייה, מי שרוצה, למה התחפשתם? במבי? עליזה בארץ הפלאות, איזה מין במבי אתה? אתה במבו, אתה לא במבי. במבי ועליזה בארץ הפלאות שומרת היערות, איפה הכפיים למי שחושב שהם צריכים לעלות לגמר? אף אחד לא אוהב במבי. ואחרונות החביבות, ויודעו רבותיי, שלישיית... איך את לא קשורה? שלישיית מה קשור, אוקיי? נשים אנגליות. לנשים אנגליות? חברים, אבל שימו לב על ההשקעה. ויודעו רבותיי, מי שחושב, שימו לב, סמלה מתנפחת כמו פעם, ממש ברמה גבוהה מאוד. מי שחושב שהשלישייה של הבנות צריכות לעלות לגמר כפיים? אוקיי, אז אנחנו נכריז על העולים והעולות לגמר.